אם זה הופך להיות פלסטין, וזה ערבי, איסלאמי, כל המדינה, והערבים חוזרים, ויש חוק איסלאמי, אבל היהודים יכולים להתפלל כמו שהם רוצים. האם היהודים יסכימו? לא. למה לא? זו השאלה. זו מדינה יהודית. אז מה זה נותן? מה זה מדינה יהודית? זו מדינה יהודית, בגלל זה יש פה יהודים, והרוב פה הוא יהודי ולא ערבי ולא פלסטיני. ואף אחד לא יסכים לדבר הזה. ואף אחד לא יסכים לדבר. למה הם לא יסכימו? תסבירו, כן. קודם כל המדינה הזאת הוקמה כמדינה יהודית נטו. זה שיש פה ערבים ובאו ויש להם מסגדים ויש להם פה הרבה דברים, זה לא אומר. אני יכול לענות לך כי הם מחרטטת, אבל בלי מצלמה כי הם מחזרת. יאללה, נו. אז תעשה את זה ככה. אם אתה תדע חוקי איסלאמית, רובם מה אמרתי לך? הם לא גזענים, אבל הם מדינה יהודית. להרוג את כל היהודים. אם עכשיו תדע לך למדינות איסלאם, תלך למדינות. למה יש ארגוני טרור שהם איסלאמים ולא תמצא ארגוני טרור שהם יהודים? הם אומרים שזה כל המדינה הזו טרוריסטים, אבל בסדר. בואי, יש תג מחיר, אז אנחנו צובעים על הקיר, די לאלימות. איפה הטרוריסטיקה בזה? תסביר רק. הם אומרים שצה"ל זה טרוריסטים. זה שהוא מגן על הגבולות? כן. לא, גם בשטחים וזה. אז אם אתה מגן על השטחים שלך, ואתה נותן להם להיות בכיף, למה הם צריכים להסתנן אליך? למה מדינות ערב רוצות להגיע לפה? עכשיו נגיד סורים שעכשיו נפצעו, מגיעים אלינו אם אנחנו מדינת אויב. אוקיי. אז צריך להסתכל על זה טיפה כזה. אבל הם יגידו בחזרה שהם לא שונאים יהודים, הם שונאים ציונים. שנייה, אני בתור חייל יהודי נפצעתי, אני מגיע לבית חולים בסוריה. מה קורה לי? מטפל בי או שאני נכלא? נראה לי. הלך. זה מה שצריך שאנשים יבינו. אוקיי. בסופו של דבר, אם יהודי יגיע למדינה הפלסטינית ויציג את עצמו כיהודי, רוב הסיכון שהוא לא ישרוד שם יותר משעה. אבל אם זה הפוך, תראה, פה יש כבר הרבה פלסטינאים. יש כבר. אבל לעומת זאת לא תמצא הרבה פלסטינאים באזור שהוא ערבי. תלך ליהודה ושומרון, תגיד שלום אני יהודי, מה יקרה לך? לא, זה בסדר. אני עושה את זה, כן. כן, אתה באמת עושה את זה? כן, כן. אתה חי? כן. אתה תעלה לי את כן, אם אני, רגע, יש הבדל, רגע, אתה מתבלבל בין אנטישמיות, להגיד, יהודי בוא נהרוג אותו, ואני ציוני, מה שזה אומר, ועם דגל ואומר, זה האדמה שלי. הרגע שאני אומר באמצע שטחים, זה האדמה שלי, אז הם מרגישים שאני עשיתי להם משהו. ואדם פה ילך עם דגל פלסטין, יצעד קדימה אחורה, יטייל בכל הקריאות, והסיכוי שאתה תשמע הערות, תעוף מפה. אם עכשיו אני הולך עם דגל ישראל לעזה, מה קורה לי? אני לא מדבר, רק הולך עם דגל. נכון. לא מוציא מילה מהפה. זה אני מסכים. תראה, תעשה את זה. כן. אני אמרתי שאני אעשה את זה, לראות מה קורה. באמת אמרתי שאני אעשה את זה. אמרת ביהודה ושומרון, לא? כן, כן, כן. תעשה את זה, אל תציג שאתה בדעות שמאלני או דעות כאלה, אל תציג את הדעות שלך, פשוט תגיד שאתה יהודי ותלך עם דגל ישראל. כן. בסופו של דבר. זה למה אי אפשר להתקיים. עד עכשיו אף פלסטיני שאני מכיר הסכים לעשות את זה איתי. הם אמרו לו, מה פתאום, אין דבר כזה. זאת הסיבה שלא יכולה להיות כאן מדינה פלסטינית ויהודים יחיו פה בתוכה. אוקיי, אז בואו נחזור לכל הקטע של מדינה יהודית. רגע, זה מוקלט? כן, יופי, כן. אני רוצה שישמעו את זה. בסדר, שנייה. שימו את זה בחדשות. אנשים בחו"ל, מישהו אמריקאי או שוודי, אז כאילו לא מבין מה זה מדינה יהודית. אנחנו חוזרים על זה פעם אחרי פעם. זה מובן מאליו, אבל מה זה אומר? מדינה יהודית של יהודים. יהודים שוכנים בגרים בה עם הדת שלהם, מקיימים את המצוות שלהם ואת התורה שלהם. ואם מישהו אומר שבסדר, זה יכול להיות חילוני לגמרי, לא יהודי, אבל מותר לכם לעשות בדיוק זה. אז מה רע? אבל עובדה שיש גם דתיים וגם חילונים במדינה הזאת. כן. אני אענה או ש... מה, את רוצה לענות? בוא לידי פוליטיקה. בוא לידי. בוא, הנה, יש פה... בדיוק כמו בסדר, נו. שהאמריקאים רוצים מדינה, וצריכים מדינה גם היהודים. אוקיי, מישהו שואל, שאלה מקורית זה אם זה מדינה של או מוסלמית, ערבית, אבל היהודים יכולים לחיות פה, זה בסדר, אפשר להתפלל, זה מה שהם אומרים. כן. אז למה זה מדינת יהודית מאחורי זה? למה מדינה יהודית זה חשוב לך? כי בסופו של דבר בכל מדינה אחרת, רוב הסיכויים שלא יתייחסו אליה באופן שווה ומתאים, כמו בכל מקום אחר. רוב הסיכויים. יש מדינות נאורות כמו ארצות הברית, גרמניה טיפה פחות, כי יש שם עדיין אנטישמיות רבה, בכל זאת זה צמח משם. זו הסיבה שצריך שיהיה לנו גבול מסוים שאנחנו יכולים לחיות בו בתור רוב יהודי, לא בתור רוב של דעה כזאת או אחרת שלא תאפשר לנו את זה. בסדר, יש לכם מה להגיד? כל עם רוצה או אתם סתם ליופי. לא, זה נורא שהוא אמר... הוא אמר הכל. הוא אמר הכל, אוקיי? לא את הכל. אוקיי, מה אתה רוצה להוסיף לזה? אין לי מה להרחיב בנושא. אין לך? באתי להרחיב, קטעתם אותי, זהו, נפתח אותם מחשבות.
אני יודע. אני יודע הכל, נו. תסביר למצלמה. היא מדינה ככל המדינות למה על החולצה? רק החולצה, נו. תראה איך אני לובש. הנה, אין לי כפייה, אין לי שום דבר. במדינות אחרות, רוב הסיכויים שאני אצטרך להתלבש ככה בהתאם. לא יודע, זה יכול להיות. אם עכשיו אישה, יש פה נשים, במדינות מוסלמות, מה היה קורה להם? שמלה, היו רואים רק את העיניים וזהו, נכון? במדינות אחרות. טוב, לא משחקים פה, אבל תלוי, כן, נכון, זה באמת תלוי. לא, זה רק מחזיר להם תשובה. האם אתם מוכנים לגור פה, אבל זה לא ישראל, זה פלסטין, זה מדינה ערבית מוסלמית, אבל ליהודים יש הזכויות להיות יהודים, כמו להתפלל ודברים כאלה. האם אתם רוצים את זה? ולמה? זה שאני אענה? כן, יאללה. אני לא מוכן. למה? בגלל שאז יפגעו לי בכל החופש וכל הזכויות שמגיעות עם מדינה ליברלית. כמו מה? שתיית אלכוהול, כל מה שקשור לאווירה חופשית במדינה ליברלית, מה שלא קיים במדינות ערב. אם זה מבנות שנוסעות ברכב לבד, עד אם אני רוצה לצאת עם בחורה ודברים כאלה, לא צריכה מלווים, או אני לא צריך לחשוש מנקמות דם וכאלה. זה הכל. אני אישית לא מוכן. יש בעולם, בוא נגיד, יש מספיק שטחים שגרים מוסלמים, מספיק מקומות שמוסלמים יכולים לגור בהם. אנחנו פיסה קטנה למפה, ועברנו הרבה כדי להשיג את המדינה שלנו. להגיע למדינה, שמדינה יהודית בארץ ישראל, זה משהו שחיכו לה, ועובדה שגם השואה הייתה וגם השואה קרתה, וגם כל מי שמכחיש אותה, זה לא הגיוני להכחיש את הדבר, כי יש הוכחות והכל חי וקיים. לגור במדינה ישראלית, יהודית, שהשלטון שלה הוא מוסלמי, פלסטיני, זה לא משהו הגיוני וריאלי. אם זה היה פלסטין ערבי-אסלאמי, זה היה כאילו מגדיר את זה, בתחת חוק אסלאמי, אבל היהודים מותר להם להתפלל, לעשות מה שהם חייבים לעשות, כאילו כיהודים. האם אתם מוכנים? אין כזה דבר, בחיים לא אין כזה דבר, אין שלום בינינו, זה סותר אחד את השני, זה לא... מה זה ישמרו עלינו? הם רוצחים, כל אחד מהם רוצה להרוג אותנו, זה לא... פשוט שאנחנו קצת מעליהם אז הם מפחדים. כשאנחנו שומרים עליהם כבר משתוללים, אז שבטח שהם ישמרו עלינו כבר לא יישאר שום דבר מאיתנו. איך אנחנו שומרים עליהם? כרגע הם תחת שיפוטנו, אנחנו המדינה שלהם, הם כאילו תחתנו. אלה שפה קצת פחות, כי הם ערבים עוד ערבים, ערבים ישראלים יותר תחתנו. אבל גם כשאנחנו פה שולטים אז הם עושים בלאגן, כשבטח שהם ישלטו הם בכלל לא ישלטו. אבל הם טוענים, כאילו זה, ודובאי טוען שנגיד שאנחנו הורגים אותם וגונבים להם את האדמות. מה פתאום? סבא שלי הם רצחו אותו בגוש קטיף. מה פתאום? מה המשטרה, מה עשו אחר כך? עצרו, משחררים אותו אחר כך, זה לא עושים להם כלום, רוצחים, משחררים אותם אחרי שבוע. ונותנים להם שם תואר ראשון, תואר שני, שום דבר. גם לגבי האדמות שלהם זה לא כזה נכון, הם לא מביאים את כל האישורים כמו שאנחנו צריכים. הרי פה תסתכל, הכפרים פה ליד הם בונים אותם כאילו... בונים בלי אישורים, בכלל לא עושים להם שום דבר. אצלנו בית אחד בונים בלי אישור, ישר באים מחריבים, הורסים, זה לא... באמת כמו שהם טוענים. הורסים לכם בתים? כאילו בשום? נגיד דוגמה עכשיו גבעת האולפנה שהיה לפני שנה. בבית-אל. בבית-אל, אז שהרסו שם עכשיו 5 בניינים. וואלה. ערבי בא לתכנן שם, הוא לא יכול להרי, כי זה בתוך היישוב כבר. זה סתם שהם באים ונתנו להם כאילו כדי להרוס. אם עכשיו ערבי יבנה פה, נגיד לו שטח יהודי, יגיד לנו קפצו לנו בזיק, ואנחנו נשארים פה. זה לא תעשה שום דבר. שלא יקשקשו בשכל. האם אתה מוכן לגור שזה יהיה פלסטין, זה יהיה ערבי אסלאמי, עם חוק אסלאמי, אבל יש הבטחה שיהודים יכולים כאילו להתפלל כמו שהם רוצים. אם אתה מוכן. אתה עונה על זה או? יאללה. יאללה. אני אטשטש... איך קוראים לו? מיסטר מוחמד. מונזר. מיסטר מונזר. ישראל יש אחת, לכם לערבים יש 20 מדינות. בחיים לא תהיה פה מדינה אסלאמית. בחיים. אבל למה, השאלה, בסדר, זה סיסמה. למה אתה לא רוצה לגור בתוך מדינה אסלאמית ערבית? את הערכים. כי הערכים היהודים הם תמיד מעל האסלאם, והערכים שלהם הם קצת ערכים ברבריים.
שנוגדים אוקיי, את הערכים שלנו. אתה יכול לתת דוגמה? כאילו, מה הערכים שלנו? כן, שלא נותנים לנשים לנהוג, אין לנשים זכות הצבעה. פגיעה בחופש ביטוי. נגיד שכל זה כן היה, נגיד. הוא חוזר אליך ואומר, כן, כן, זה יהיה כמו מדינה לא מערבית לגמרי, אבל עם כל הזכויות לכולם. אז למה זה לא יכול להיות מדינה אסלאמית ערבית? כי מדינה יהודית יש אחת בעולם, וזאת תהיה המדינה הזאת. אבל למה זה חשוב? כי אין לנו מדינה ליהודים. למה זה חשוב? תסביר. מישהו שלא מכיר. אין אף מדינה סיקית, אז מה? כי לפי הקוראן המטרה היא להשמיד את היהודים. המטרה היא שהיהודים לא יחיו פה. אז אנחנו צריכים לשמור עלינו, כי אם זה יהיה בשליטה שלהם, לא יהיה לנו מקום לחיות. האם היהודים פה מוכנים לחיות שזה יהיה פלסטין, לא ישראל, וזה ערבי ואיסלאמי, אבל היהודים יכולים שיש להם הזכויות שלהם? האם ולמה? למה? כן. האם אנחנו מסכימים שיהיו פה גם יהודים וגם מוסלמים? לא, הוא אומר לך, תהיה מדינה פלסטינאית, ואתה תהיה כמו שהערבים נמצאים עכשיו. לא. לא, ולמה שאני אעשה את זה אם כרגע טוב לי? למה אני צריך... כי הם אומרים שזה, אני מניח שהם אומרים שזה הפתרון. קודם כל יש לנו זכות על המדינה הזאת לפני 3,000 שנה, זה דבר ראשון. אוקיי? גם לפני שהגענו לפה לא היה פה כלום, היה פה ביצות, לא היה פה כלום. אם הם רוצים ליישב או הם מיישבים. אנחנו הגענו לפה, יצאנו להתחלק, לא רצו, נלחמו, הפסידו. אבל למה, השאלה הם לא רוצים לדעת, אז למה אתם לא רוצים להיות במדינה ערבית מוסלמית? בוא אני אסביר לך, ברגע שאנחנו נעשה את זה, נוריד את הנשק, נגיד בוא נעשה שלום, מה יקרה? הם ירצחו אותנו. אם זה יהיה הפוך, הם יורידו את הנשק, יהיה פה שלום. אז בוא נגיד שזה לא שווה את הניסיון אפילו. אוקיי, מישהו אחר? למה אתם לא רוצים שזה יהיה מקום ערבי ומוסלמי? אומר לך, תחת הנהגה ערבית, זה לא יהיה אותו דבר. אנחנו לא נחיה פה... תחת הנהגה ערבית, לא נחיה כמו שהם לא יהיה יהודים יותר. הרצון שלהם לא לגור פה. נגיד ש... לא, הרצון שלהם לא לגור פה. אין להם לב טוב. הרצון שלהם זה להשמיד אותך. מה, הערבים? כן, הרצון שלהם... נגיד שהם אומרים, אני מבטיח לך שזה לא יהיה ככה. אין הבטחות, הבטחות זה... גם לפני ההתנתקות הבטיחו לנו שניתן להם את עזה והם הפסיקו לראות טילים, והטילים במקום להגיע לאשדוד המשיכו עד לתל אביב. אז רק לתת ולתת זה לא הולך. ערבים לא יירגעו עד שישמידו את היהודים. זה התכלית של כל זה כתוב בתנ"ך, ישמעאל. לא, וגם רואים שזה התכלית פשוט. לא יירגעו, לא קשור למיקומים. אם זה הופך, ישראל הופך להיות פלסטין, וזה ערבי איסלאמי, ויש חוק איסלאמי, אבל מבטיחים שהיהודים יכולים עדיין להתפלל. האם אתם מסכימים? לא. למה לא? זה הלמה זה חשוב. פשוט לא, למה אנחנו צריכים לתת משהו שלנו? הם אומרים שזה לא שלנו. הם יכולים להגיד. אוקיי. אבל למה לא? כאילו... כולם עברו פה, אוקיי? מהלך היסטורי. כולם עברו פה. אם כולם עכשיו יבואו, ידרשו בעלות, זה לא ייגמר. אוקיי. אף פעם. אז למה... טוב, זה לא השאלה. אין פה זוכה. האחרון שהתיישב, מי שמחזיק, הוא מחזיק, אין מה לעשות. אוקיי. אבל למה לא חוק אסלאמי ומדינה ערבית פה? לתת הסביר שמי שלא מכיר. זה כאילו אני עכשיו אשאל למה אנחנו לא נעשה מדינה גרמנית באנגליה. זה שווה ערך. או הם אומרים שהאדמה זה ערבית ומוסלמית. היא גם הייתה יוונית, והיא גם הייתה מצרית, והיא גם הייתה רומאית. צלבנית. כן. זה הכל. כן, אני גם... שזה גרמנים, וזה גם איטלקים, וזה אנגלים, וזה צרפתים. אם כל אחד יבוא לדרוש פה משהו... היא גם הייתה יהודית. נכון. אז למה חשוב לכם שזה יהיה מדינה יהודית? מה זה אומר? אם היא תהיה מוסלמית, אז היא לא באמת תהיה יהודית. אז מה? מה זה זמן? זה לא, תשובה להגיד, אם זה לא יהיה ככה, זה יהיה ככה. בוא נחזור לגלות וזהו, למה אני צריכה לחיות תחת שליט זר? אוקיי. אוקיי, בסדר. אבל, טוב, אתם מסבירים לאנשים שלא מבינים מה זה מדינה יהודית ומדינה מוסלמית, וכאילו אין להם מושג. בסדר, אבל הם רוצים נגיד את פה, ואני רוצה לקחת עכשיו את דוביי. אני רוצה שניקח כולנו, נעבור לדוביי. הם יסכימו לזה? נראה לי שלא. בדיוק. אוקיי. הנה, ניקול, בוא יצא לענות לו אם שאלות. הם לא מסכימים, גם לנו אין מה להסכים.
הם רוצים להחליף את ישראל לפלסטין, שזה יהיה מקום ערבי מוסלמי, והם אומרים היהודים יכולים לחיות פה, אין בעיה, יהיה חוקים שאפשר להתפלל כאילו יהודים, זה מה שהוא אומר. מה השאלה? אז השאלה אם אתם מסכימים, ולמה? כי זה פשוט היהודים, המדינה שלנו היא. מה זה המדינה שלנו נותן שמדינה ערבית מוסלמית לא ייתן? אנחנו מוכנים בדיוק, את השאלה שלך בדיוק הפוך. אוקיי. שהם יחיו אצלנו בריבונות יהודית, הם יחיו אצלנו בריבונות יהודית, והמדינה תהיה מדינת ישראל. כל מה שאתה אומר, אבל הפוך. שהם יבואו לגור כאן. כן, אין בעיה, שיגורו איתנו. אם לא את כל אבל הם אומרים שזה השנאה והפיגועים וכל הדברים האלה, שיגורו איתנו, אין בעיה. אנחנו מוכנים לשלום. למרות שאני ימני. אני מוכן. אוקיי.